שלום כולם, זה הבודיגרף חתול שלי, וואסה, אמא ואני עשינו את זה ביחד. אנחנו משחקים את זה היום ביחד. תראו איך זה עובד. אמא, עכשיו את. בסדר, אני אראה לכם. תראו, זה מה שעשיתי. טאדאם, עשיתי מפה לשים את כל אלו למקום. אנחנו שמים את זה איפה שאנחנו רוצים בגבורות. כל הסימנים האלו הם הולכים להיות כיפים. בסדר. אנחנו עושים את זה כל זמן על המסולסים. הבודיגרף הזה מתחיל בחתולים.